שון מהרם, אנו רוצים בעזרת השם להביא לאיזושהי בחופה, בחתונה, אז אם יכולים לעזור משהו. האבא שלי נחת ולעניין גרוע שנה לשנה, ולאחרונה הוא משותק לעגלה, וכמעט שהוא לא יוצא מהבית לעגלה וגם בבית. אנחנו מבקשים שיכול לעזור לנו, ששאבא יעבור את הטיפולים ויגיע לחתונה בבריאות. בעזרת השם, שיהיה לכם כל טוב, בנקל בקרוב.